חבורה שכל כך מוכשרת וכל כך מסוגלת וכל כך יכולה, אבל רק צריכים לאתר אותה. אתם יכולים לתאר לעצמכם מה אני מרגיש כשאני עובר בין החבורה המוצלחת הזאת. ואני יודע, ואני אומר, ואני צועק, חבר'ה, השכל לא נמצא רק במקום אחד בארץ. בורא עולם חילק את השכל לכולם, חילק את היכולות לכולם. הוא לא בחר איזה קבוצה שגרה באזור גיאוגרפי מסוים ואמר פה השכל. לא. ואלה הדברים שמובילים אותי ומוליכים אותי מהיום שנכנסתי לחיים הציבוריים. ואני כל כך שמח להיות פה ולקחת חלק בהצלחה של הקבוצה המוצלחת הזאת.